בוקר טוב. אמשיך כסדר בדיני ברכות פרטיות, סימן ריש למד. אף על פי שהיום יום כ"ז באייר, וזה באמת אחד מימי המלחמה, שמענו אתמול קצת דיבורים כלליים על המלחמה, בכל אופן זה גם נוגע לסימן שלנו, לסימן ריש למד. נראה בלשון הטור, המתפלל על מה שעבר, כגון שנכנס לעיר ושמע כל צווחה בעיר ואמר יהי רצון שלא יהי כל זה בתוך ביתי, או שהייתה אשתו מעוברת ואמר יהי רצון שתלד אשתי זכר, הרי זו תפילת שווא, ודווקא אחר 40 יום לעיבורה, אבל תוך 40 יום מועל תפילתו, אלא יתפלל אדם על העתיד לבוא ויתן הודעה על שעבר. כלומר זה הכלל, בקשה זה לעתיד, לא מבקשים על שעבר כי אי אפשר לשנות את העבר, מבקשים על העתיד ומודים על העבר. אז במשכן יש הרבה מאוד דוגמאות, אבל גם אנחנו צריכים להרגיש את זה בוודאי ביום הזה, לבקש על העתיד, להתפלל על העתיד. יש לנו מלחמה גדולה בדרום, בצפון, להתפלל על אחינו שנמצאים, אנחנו נמצאים כאן, הם נמצאים שם, כל אחד יש על מחנהו ושל דגלו, וכמובן להודות על מה שהיה בעבר, גם מה שהיה בעבר לפני 57 שנה, אותם ימים גורליים שהיו אז לעם ישראל, כ"ו, כ"ז וכ"ח, עד למעשה עד סוף חודש אייר, וכפי שאמרתי זה היה ביום, שוב ביום, מיום שני עד יום שישי. ביום שישי כבר אמרנו הלל, רבנות תיקנה לומר הלל, ואותו יום שישי כבר, שזה היה כמה ימים אחרי כיבוש ירושלים, כיבוש שכם. לזכור שכל המקום שאנחנו נמצאים פה היום, כל המקומות האלה, לא רק ירושלים, איפה שכם שלנו, איפה חברון שלנו, איפה זה מה ששאלו, אי אפשר היה להגיע לשכם. היום אפשר להגיע, נכון ששכם זה קצת מסוכן, רואים נכנס לקרח מסוכן, אבל אנחנו כולנו כאן, ברוך השם, ביולון מורה, עוקף, כבר לא צריך אפילו לחווארה לא נכנסים, אנחנו להודות על העבר ולהתפלל, לבקש על העתיד. אז בעזרת השם נהיה אסירי תודה ולא נהיה כפויי טובה, כפי שלצערנו רבים מאחינו מרגישים כפויי טובה, אנחנו מרגישים כפויי טובה כלפי שמיים. כן, הדוגמאות שיש בטור על בקשות על העתיד, אז הטור מביא פה, הנכנס לקרח, הנכנס למוד גורנו, הנכנס למרחץ והנכנס להקיז דם. ארבע דוגמאות שמביא פה הטור, מפרט אותם, שהיום הן כמעט לא רלוונטיות, תראו לי נקרא רק את המשנה ברורה, מעריך מאוד. הנכנס לקרח, אומר יהי רצון מפניך שתכניסני לקרח הזה לשלום. נכנס לשלום, אומר מודה אני שהכנסתני לשלום. ביקש לצאת, אומר יהי רצון שתוציאני מקרח הזה לשלום. יצא בשלום, אומר מודה אני שהוצאתני מקרח הזה לשלום, או כשם שהוצאתני כן תוליכני לשלום ותשמחני בשלום ותצידני בשלום ותצילני מקוף עורב ועורב בדרך כולי, כלומר תפילת הדרך. כל הברכות האלה זה לא ברכות, זה בקשות, זה תפילות, זה לא, לא, אין שם שם שמיים, אין שם שם מלכות, אין שם חתימה בברכות. אז זו דוגמה אחת של הנכנס לקרח. אז כמה פעמים צריך לברך, להודות בנכנס לקרח? כן, ללמדנו להודות. למדנו, אנחנו תמיד זוכרים את תלמידנו היקר, אבינועם דוד כהן, זכר צדיק לברכה, שפנקס התודה שלו, כל הזמן להודות, להודות, להודות על מה שזה. כלומר, תמיד צריך לראות מה היה יכול להיות ומה אנחנו היום. תמיד ההודיה באה על השוני לטובה במצבנו. כמו שאמרתי, פעם לא יכולנו להיכנס לא לירושלים ולא לכותל ולא לשכם ולא לחברון ולא לאף מקום. היום פשוט, עברו 57 שנה, ברור, מה, לא נוסעים למערת המכפלה, לא נוסעים לכותל, נוסעים. נכון שיש בעיות כניסה לכותל, אז צריך לחתור, להיכנס ברגל, נראה מחר החבורה תיכנס לירושלים, הכל צפוף וסגור ואין כניסה עם רכבים, בכל אופן ודאי נצליח להגיע ליעד, אבל כל זה צריך לראות מה לא היה לנו ומה יש לנו היום, על יסוד זה לברך ולהודות. כן, המשנה ברורה רק תמה כאן, יש פה ארבע ברכות, יהיה רצון שתכניסני לקרח לשלום, תודה שהכנסתני לשלום, יהיה רצון שתוציאני, תודה שהוצאתני לשלום, וקורא לכם תפילת הדרך. שואל פה המשנה ברורה איך זה לא מסתדר עם מה שלמדנו בסימן קופיות על תפילת הדרך. אומר המשנה ברורה,
לכאורה, הלא בסימן קופיות מבואר, כשיוצא לדרך, אומר תפילת הדרך לבד, בלא הודעה על שעבר, וגם אומר אותה רק אם יחזיק בדרך. אז מה זה פה? כשהוא יוצא מהכרח, אומר תודה שהוצאתני מכרח הזה, או כשם שהוצאתני לשלום, כתוליכני לשלום, עד ברוך אתה השם שומע תפילה, שזה הסיומת של תפילת הדרך. ומה הוא זה שכולל אחת תפילת הדרך בהודעה שנותן על העבר, וגם משמע שאומר, אומר אותה תכף ביציאתו מן העיר. ולעומת זאת תפילת הדרך, אומרים אחרי שיחזיק בדרך, אז סתירה יש לומר, אומר המשלב, דעת המיירי ויוצא מעיר קטנה, שאין שם מורה כלל לצאת מן העיר, לא אין מורה, עיר קטנה, אין מורה לצאת מן העיר, כלומר לא מהעיר, אלא ממה יש מורה? מהדרך, מורה מהדרך, אז כשיחזיק בדרך, הוא מברך על המורה מהדרך, כי המורה מהדרך, אבל וכו', אבל כאן, ואח המיירי נכנס לכרך ולן שם, בעניין שצריך לומר תפילת הדרך שנית בבוקר, בשביל הדרך שרוצה לנסוע, אבל יש את הסכנות של הדרך, אבל הוא גם נמצא בכרך שצריך לתת הודעה שהוא יצא מהכרך הזה בשלום, ומלבד זה צריך הודעה על יציאת הכרך הזה, אז מה שיעשה משניהם אחד זה יחתום בה, ומיגוד צריך לומר ההודעה תכף כשיוצא מן העיר, אומר גם תפילת הדרך, זאת אומרת, אנחנו היום כמעט לא רגילים להגיד, כי ברוך השם כל הכרכים שלנו, אני אומר פעם אחת נסעתי לחוץ לארץ ובטעות נסעתי להרלם והחניתי שם, את הרכב, ואז הגיע איזה קושי גבוה ואמר, הוא ראה שאנחנו זרים, דיברנו באנגלית, אז הוא אמר, מה אתם יודעים פה? פה לא נכנסים לעיר, להרלם לא נכנסים, זה מקום שחמש דקות אין לכם אוטו, או שהוא שרוף, או שהוא גנוב, או שהוא זה, לא? אני אשמור לכם על האוטו, אבל תלכו ותחזרו מהר. אז היה איזה, כנראה אליהו הנביא בדמות של קושי, לא משנה, וכמה פעמים נתקלתי באליהו הנביא בדמות של קושי. אז שגן, הוא שמר לנו על הזה ויצאנו, אז שם צריך לומר שתכניסני לשלום, הכנסתני לשלום, ושתוציאני ורציתני את כל ארבע פעמים, ארבע בקשות על הזה, בקשה לעתיד והודעה לעבר. אבל בערים שלנו באמת היום לא צריך לומר, אז לכן אנחנו מתרכזים רק בתפילת הדרך. הבקשות, הדוגמאות שיש פה גם בטור וגם בשולחן ערוך, זה הנכנס למוד את גורנו, כדי לראות כמה יש לו, אומרים הבריא, כדי להפריש תומות מעשרות. אני נכנס למרחץ ומסביר המשלבוע, איזה, מה זה המרחץ? עכשיו לא נהגו כאן לתפילה, מדוע? היום אז בתפילה היו מסיקים האש מלמטה בחפירה ורוחצים באמבטי מלמעלה על גבי התקרה, זאת אומרת היו בונים מבנה על גבי אש כדי לחמם את המים, רואים את זה בהלכות שבת גם, שהמרחץ היה אש מלמטה מתחת לזה, מתחת לאמבטיה. אבל ואז אם האמבטיה מתפרקת אז נופלים לתוך האש, אז על זה צריך לומר, על הנכנס למרחץ שתכניסי נשלום, תצל נשלום, כן. הנכנס להקיז דם, אותו הדבר, אומר ברוך, לאחר שהקיז אומר ברוך רופא חולים ומאיר הבית יוסף, ברוך אתה השם רופא חולים, כן כתב הרמב״ם, משהו זה מזכיר מלכות. אומר המשנה ברורה, לא נהגו להזכיר שם מלכות, אומר ברוך רופא חולים, לא ראיתי נוהגים כן. כן, ואחרון חביב, מי שמתעטש וחברו אומר לו אסותא, אסותא זה רפואה, זה מדוע? כי מסביר הבח בברכות, יש הערה של הבח שבזמן עד יעקב אבינו אדם היה מתעטש ונפטר, וזה היה פתאומי, פתאום אדם נפטר, אז לכן אומרים מרפא, התפלל יעקב אבינו שזה לא יהיה, ולכן זה, אז אומר לו אסותא, אומר ברוך תהיה, ואחר כך אומר לי שעתך קיוויתי כן, דמרו רזל, מתחילה לא היה אדם חולה כלל, אלא היה הולך בשוק ומתעטש ומת, עד שבא יעקב אבינו וביקש חכמים על הדבר, זה לשון המשנה ברורה, כן. וסעיף ה' בסימר ריש למד, לעולם, אדם רגיל לומר על כל מה דוד רחמנה, לתו אביד. טוב, לראות את הטובה, בעזרת השם נראה עין בעין, בשוב השם ציון, ננצח במלחמה, את האויבים מדרום, האויבים מצפון, ובעזרת השם, עם ישראל יגדל לשם ולתפארת, בהודעה גדולה לריבונו של עולם. יום טוב.